לאחר לקיחת המשכנתה. ההרצאה הזאת היא לא רק למי שעדיין לא נכנס לתחום הדיור, היא גם למי שכבר רכש דירה. כי יש עוד הרבה דברים שחשוב לעשות אחרי שרכשנו דירה ואחרי שלקחנו משכנתה. זה שבחרנו משכנתה לא אומר שאנחנו מתנתקים. אנחנו חייבים להמשיך להיות בהאזנה. אנחנו צריכים פעם אחת בשנה, לא סיפור, לבדוק מה קורה בשוק ולבדוק אולי כדאי לנו למחזר. פעם בשנה לראות האם ההחזר החודשי שלנו עלה, האם התנאים במשק השתנו. תבדקו את זה, זה יכול להיות שווה הרבה מאוד כסף. אני יכול לומר לכם שאני לקחתי משכנתה ומחזרתי אותה שנה אחר כך. והייתי מבסוט על המשכנתה שלקחתי. אבל התנאים כל כך השתפרו, והייתה הזדמנות, שאמרתי, טוב, נעשה מחזור, חסכתי כמה אלפי שקלים, זה לקח אימייל. אני מסביר עכשיו ממש בפרק הזה איך עושים את זה. מה זה מחזור משכנתה? זה בעצם ההליך שבו אנחנו מחליפים את המשכנתה הקיימת במשכנתה חדשה. מתי זה נחוץ? תנאי המשק השתפרו. אנחנו צריכים איזשהו סכום כסף גדול, אנחנו לא רוצים לקחת עוד הלוואה, רוצים להעמיס את זה על המשכנתה. אנחנו צריכים או רוצים לשנות את תנאי ההלוואה או את תנאי ההחזר. איך זה עובד? אנחנו לוקחים משכנתה חדשה, ובאמצעותה מבצעים פירעון מוקדם, זוכרים את זה? דיברנו על זה בעבר? מבצעים פירעון מוקדם למשכנתה הישנה פלוס עמלת ההיוון. פירעון מוקדם זה המצב שבו אנחנו מחזירים לבנק את ההלוואה לפני תקופת הזמן עליה התחייבנו. ועמלת ההיוון זה בעצם העמלה שאנחנו משלמים לבנק עבור המקרה הזה. בואו אני אספר לכם פשוט את המקרה שלי, ותבינו אולי איך זה קורה. לפני איזה שנתיים, משהו כזה, אני קם בבוקר ואני מקבל איזשהו אימייל. אני פותח את המייל, ורשום שם, Hello Jack, my name is Nabutu, לא יודע מי זה ג'ק ולא יודע מי זה נבוטו, לא יודע מה הקטע שלו, בסדר, אני אבל זורם. תשמע, אני נסיך, אני גר בניגריה, ונתקעתי, אני צריך לברוח משם, יש איזו הפיכה או משהו. תשלח לי $10,000, אני אברח מניגריה, ונשלח לך $100,000. עכשיו, אני לא מטומטם. $10,000, הופכים ל$100,000, פשוט no brainer, שלחתי לו מיד את הכסף. נבוטו ברח מניגריה, עמד במילה שלו, מילה זו מילה, אחרי הכל, ושלח לי את $100,000. ניגשתי לבנק, אמרתי, תשמע, בנק, אתה לא הולך להאמין לזה, אבל נסיך ניגרי שלח לי $100,000, באמת לא האמין, אבל אמרתי לו, תשמע, אני רוצה להחזיר את המשכנתה לפני הזמן. אז הבנק אמר לי, תשמע, אור, חשבתי שאתה חבר, אתה דופק אותי. אמרתי לו, סליחה? קודם כל אני באמת חבר, אבל אני דופק אותך, על מה אתה מדבר? מה קרה? לא הבנתי, אני מחזיר לך את הכסף לפני הזמן. אומר לי, תראה, אתה לקחת משכנתה כאשר הריבית הייתה 3%, והיום הריבית 2%. אז אתה הולך להחזיר לי את הכסף, ובמקום שתשלם לי 3% במשך 20 שנים הבאות, אני הולך לתת את זה לנמרוד, והוא ישלם על זה 2%. אתה דופק אותי. אמרתי לו, תשמע, קודם כל אני מתנצל. לא חשבתי על זה עד הסוף. מה צריך בשביל שנהיה בסדר אחד עם השני? והוא אמר, תשלם לי עמלת היוון, בעצם איזשהו הפרש בין זה שאתה לקחת בריבית גבוהה, והיום הריבית נמוכה יותר. כמובן ששילמתי לו בשמחה ואהבה. חברים, זה יותר חשוב מכסף. מה לכם דוגרי? לפני שיצאתי מהבנק, שאלתי אותו איזושהי שאלה, אבל תגיד, מה היה קורה במידה והריבית היום הייתה יותר גבוהה? מה הוא אמר לי? מי מתחשבן על כסף בין חברים? אבל בסדר, זה המצב של עמלת היוון. איך מחשבים את זה? הפרש הריביות, כפול גודל הקרן, כפול שנים שנותרו, ולעיתים גם מפעילים פזם. כמה זמן אנחנו בתוך ההלוואה. זה ממש מוגדר, יש תבנית וזה. אז אפשר פשוט לשאול את הבנק, מהי העמלה? לא צריך לחשב אותה בראש. אני רוצה להראות לכם דוגמה בשביל להמחיש לכם איך עובד תהליך מחזור המשכנתה, על ידי מספרים. אז זה יוצא קצת כמו איזו שאלת פסיכומטרי, אבל תזרמו איתי. אז לקחנו משכנתה של $500,000, והמשכנתה היא למשך 10 שנים, וריבית קלט של 5%. ההחזר החודשי, לקחתי 5,000,
10 שנים ו5%, 5%, ההחזר יוצא 5,300 שקלים. לאחר 5 שנים הריבית במשק ירדה ל3%, ויכולת ההחזר שלי עלתה ל7,000 שקלים. השאלה, האם כדאי לי למחזר? לאחר 5 שנים, שארית הקרן שלנו היא 285 שקלים, סליחה, 285,000 שקלים. לא צריך להתחשבן כמה אלפים. איך זה הגיוני? בעצם היינו עסוקים בהתחלה בלהחזיר יותר ריבית, החלק היחסי של הריבית היה גדול יותר. ולכן אחרי חצי תקופת הזמן אנחנו בכלל לא בחצי מהסכום. אנחנו בערך ב-40% החזר. עמלת ההיוון היא ההפרש בין הריביות, כפול גודל הקרן, שנים שנותרו, בלה בלה בלה, לא מעניין, זה יוצא 23,000 שקלים. לא מעט כסף. לכן המשכנתה החדשה תהיה על סך 285,000 שקלים, פלוס 23,000 שקלים. 308,000 שקלים בסך הכל. כמובן שאם יש לי כסף שצברתי, אני יכול לשלם את זה. אבל אני רוצה להראות לכם שאפשר לעשות מחזור בלי להתעסק עכשיו עם העובר ושב. אז עבור זה אני רוצה 308,000 שקלים של משכנתה חדשה. 285 שקלים עבור המשכנתה הישנה, 23,000 שקלים עבור ההיוון. בואו נשווה. אז המשכנתה הקודמת 285,000 שקלים, ריבית 5%, החזר חודשי 5,300 שקלים. ב5 שנים הקרובות אני אשלם 322,000 שקלים, 323,000 שקלים לצורך העניין. אם הייתי ממחזר, אז 308,000 שקלים עם ריבית של 3% והחזר של 6,800 שקלים, על פני 4 שנים בלבד, חסכתי שנה מהחיים, כי העליתי את ההחזר בזמן שהריבית נמוכה יותר. בסך הכל אני אשלם לבנק 327,000 שקלים, בעצם 4,500 שקלים יותר מאשר אם לא הייתי ממחזר את ההלוואה. האם כדאי לי למחזר? והתשובה היא, לא יודע. חלק יגידו, וואלה, תשמע, אתה מקצר שנה מהחיים, זה עולה לך 1,000 שקלים בשנה. יאללה, נו, בואו נסיים עם זה. בן אדם אחר יכול לומר, מה אכפת לי? נוח לי עם המשכנתה כרגע. את ההפרש הזה בסכום, אני אקח ואני אשקיע באיזשהו אפיק ואני אעשה עליו תשואה. בנוסף, סך ההלוואה יוצא יותר זול. למה לי למחזר? אז במקרה הזה אני חושב שאין תשובה מובהקת. זה אינדיבידואלי. אבל מה היה קורה אם הייתה לנו נקודת יציאה? נקודת יציאה זה מתי אני יכול להחזיר את הכסף ולשלם על זה עוד כסף. איך זה נראה? אם הייתה לנו נקודת יציאה, לא היה לי היוון, ולכן המשכנתה החדשה הייתה על סך 285,000 שקלים. 23,000 שקלים היוון, לא צריך אותם. עבור 3% של ריבית, ההחזר החודשי יהיה 6,300 שקלים, על פני 4 שנים בלבד. זאת אומרת, העליתי את ההחזר ב1,000 ש"ח בחודש, צמצמתי את תקופת הזמן בשנה, והשורה התחתונה, חסכתי 20,000 שקלים בתשלומים לבנק עבור המשכנתה. 20,000 שקלים. האם כדאי לי למחזר? אנחנו מפחדים להגיד כן. נראה לי שכן. זאת אומרת, נראה לי שרוב האנשים יגידו בסיטואציה הזאת, כן, שווה לי למחזר. אם אנחנו רוצים למחזר את ההלוואה, אם אנחנו רוצים לעבור דירה לדוגמה ולהחזיר את ההלוואה, אם אנחנו רוצים לשנות תנאים. אז לא לזלזל בנקודות יציאה. אבל לכל מי שאיבד אותי עם כל המספרים ושאלה פסיכומטרי הזו, לא לדאוג, לא צריך לזכור כלום, לא צריך 100 בחדווה, הכל טוב, אפשר לעשות את זה במייל. איך? פשוט, מדברים עם הבנקאי, מייל או אולי פקס, אולי יונת דואר, תלוי בבנק שלכם. ושואלים, כמה יעלה לי פירעון מוקדם? אנחנו בודקים איזה משכנתה ניתן לקבל היום עבור המשכנתה הקיימת ועלות עמלת ההיוון, ומחליטים האם לבצע את המחזור או לא. מאוד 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 פשוט. עכשיו תשימו לב, להרבה אנשים יש משכנתה בתנאים לא טובים. במיוחד אם יש לכם הורים שלקחו משכנתה, אולי דודים, משפחה, חברים,
הרבה אנשים לקחו משכנתה בצורה יחסית עיוורת, ואין להם מושג אפילו מה הם לקחו. הרבה מהם לקחו משכנתה כל כך מזמן, שהתנאים היום טובים בסדרי גודל. ולכן, בחייאת, תהיו חברים טובים. תדברו עם החברים שלכם, תדברו עם המשפחה שלכם, תדברו עם ההורים שלכם, ותבדקו, אולי ניתן למחזר להם את המשכנתה. זו בדיקה ממש קלה, ואתם יכולים לחסוך להם הרבה כסף. תבדקו את זה. שאלות.